22, אני פונה ופניתי, לא יודעת, הפסקתי לספור כמה שרי רווחה היו לנו מאז, מ-2002. 14. 14 שרי רווחה. ל-14 מהם יש לי מכתבים ששמורים לי במחשב, כמובן, כל השנים האלה. על מה? על מה? על לראות את הילדה שלי? על לחבק אותה? לאהוב אותה? לא, אני אמא טובה אך ורק כדי לשלם מזונות. שרת למשפטים את? אני לא אכבד אותך, לא אגיד כבוד השרה. כן, לילדה שלי המזל שלה נפל. אם אני הייתי, לא הייתי בחורה נכה, אף אחד, אף זבל לא היה מתקרב לבת שלי. את צודקת, אין דברים כאלה. אף פעם לא היו מתקרבים לבת שלי, הפכתי להיות נכה. זהו, אני לא אימא. היא לא הייתה בתוכי 9 חודשים. לא הנהגתי אותה עד שזה קרה לי. התעוררתי אחרי 3 חודשים חוסרת הכרה. בכיתי לבעלי. שאלתי אותו, מה יהיה אם יקרה משהו לילדה? הדבר ראשון שהכנסתי לפה שלי שהתעוררתי. אימא שסוחבת את הילד שלה, היא מרגישה דברים עצומים שרק אימא יכולה להרגיש. כל תזוזה, כל ביתה, כל קרץ שהוא עושה אחרי הענקה. זה דברים שרועד אצל כל אימא בלב. אז לקחת לאימהות, חברים, אנחנו שכחנו להיות בני אדם, אין לנו מוסר בכלל, אין אהבה, יש שנאה רק, ארץ אוכלת יושביה, שכחנו את המושג חמלה, לא עוזרים אחד לשני, רואים מישהו נופל, דורכים עליו יותר חזק. אני רוצה את הילדים למרי וענת, עכשיו! עכשיו למרי וענת!